מזמור ק"ג לדוד. ברכי נפשי את אדוני, וכל קרבי את שם קודשו. ברכי נפשי את אדוני, ואל תשכחי כל גמוליו. הסולח לכל עוונך, הרופא לכל תחלואיך, הגואל משחת חייך, המעטרך חסד ורחמים, המשביע בטוב עדייך, תתחדש כנשר נעורייך. עושה צדקות אדוני ומשפטים לכל עשוקים, יודיע דרכיו למשה, לבני ישראל עלילותיו. רחום וחנון אדוני, ערך אפיים ורב חסד, לא לנצח יריב, ולא לעולם ייטור. לא חטאינו עשה לנו, ולא כעוונותינו גמל עלינו. כי כגבוה שמים על הארץ, גבר חסדו על יראיו. כרחוק מזרח ממערב, הרחיק ממנו את פשענו. כרחם אב על בנים, ריחם אדוני על יראיו. כי הוא ידע יצרנו, זכור כי עפר אנחנו. אנוש כחציר ימיו, כציץ השדה כן יציץ. כי רוח עברה בו ואיננו, ולא יכירנו עוד מקומו. וחסד אדוני מעולם ועד עולם על יראיו, וצדקתו לבני בנים, לשומרי בריתו ולזוכרי פיקודיו לעשותם. אדוני בשמים הכין כסאו, ומלכותו בכל משלה. ברכו אדוני מלאכיו, גיבורי כוח עושה דברו, לשמוע בכל דברו. ברכו אדוני כל צבאיו, משרתיו עושה רצונו. ברכו אדוני כל מעשיו, בכל מקומות ממשלתו. ברכי נפשי את אדוני.